שלום, הסרטון הבא על טורים, הוא יעסוק גם במבחן האינטגרל וגם במבחן לייבניץ. אז בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא, קבע האם הטור n שווה 2 עד אינסוף של מינוס 1 בחזקת n חלקי n לן n מתכנס בהחלט, מתכנס בתנאי או מתבדר. אז כרגיל במקרים האלה אנחנו מתחילים בהתכנסות בהחלט. התכנסות בהחלט זה כאשר אנחנו שמים ערך מוחלט על האיבר הכללי, ובודקים האם הטור החדש אחרי הערך מוחלט מתכנס. אם זה יצא לי מתכנס, אז הוא מתכנס בהחלט, והתכנסות בהחלט גוררת התכנסות רגילה. אם הוא לא מתכנס בהחלט, אז אני עובר להתכנסות רגילה, ואז יקרה התכנסות בתנאי. אוקיי, אז בואו נבדוק את הטור עם הערכים המוחלטים. זה התכנסות בהחלט. כשאני שם ערך מוחלט, למעלה מינוס 1 בחזקת n שזה מינוס 1 פלוס 1, מינוס 1 פלוס 1, זה נהיה פשוט 1. למטה ערך מוחלט n לn, אני יכול להוריד אותו. למה אני יכול להוריד ערך מוחלט? כי החל מ-2 עד אינסוף ברור ש-n הוא חיובי, אבל גם לנו חיובי. לנו הרי שלילי רק בין 0 ל-1. אז בין 2 לאינסוף הוא חיובי, ולכן זה הטור שאני מקבל. 1 חלקי n לן n. אוקיי. עכשיו, באופן עקרוני יש לנו כל מיני שוויונות עם לנים שיכולים להיות לעזר, אבל אם אני אסתכל טוב, בואי נעשה את זה פה, אני יכול לכתוב את 1 חלקי n לן n בצורה 1 חלקי n לחלק ללן n, ואז יוצא לי פה פונקציה למטה, סגנון של f למטה ו-f tag למעלה, מה שמובילתי לרעיון שאולי כדאי שאני אעביר את הטור הזה בצורה של אינטגרל וחשב האם האינטגרל הוא מתכנס או מתבדר, כי אני כבר יודע איך לחשב את האינטגרל. אז זה פונקציה ונגזרתה. אז זה הרעיון שמובילתי לשימוש במבחן האינטגרל. מה אני צריך למבחן האינטגרל? אני צריך לקיים שלושה תנאים. תנאי ראשון, אני צריך להגדיר את הפונקציה 1 חלקי x לאן x ולהגיד האם הפונקציה היא רציפה או, זאת אומרת, זה לא רציפה או לא רציפה, אני צריך להגיד שהיא רציפה בתחום שלי, ב-2 אינסוף, ואצלנו ברור ש-2 אינסוף זה בתחום הגדרה, אז אין לי נקודות פיצול, אין נקודות שיכולות להיות בעתיות, הפונקציה רציפה כמנה ומכפלה של אלמנטריות. כן, אז פונקציה רציפה, צ'ק. אחרי זה אני צריך להגיד האם הפונקציה, אני צריך להגיד שהפונקציה חיובית. רציפה אני צריך להגיד, חיובית ויורדת. אז זה שהיא חיובית, זה נובע מזה ש-x ברור שבין 2 לאינסוף, כן? הפונקציה הזאת היא מוגדרת ל-x גדול שווה 2. לפי המונה שמתחיל פה. אז לכל x שגדול שווה 2, x הוא ברור שהוא חיובי, גם לן, כמו שאמרנו, בין 2 לאינסוף הוא חיובי, אז היא חיובית בקטע 2 לאינסוף, צ'ק. יורדת, היא גם יורדת בקטע 2 לאינסוף. ההסבר הוא הסבר פשוט. אם אנחנו נשים לב, x עולה בקטע בתחום, וגם חיובית, צריך להוסיף אולי, לן x גם עולה בתחום, ולכן 1 חלקי, כפל של עולות זה עולה, כל עוד הכל חיובי, אז ברור שגם 1 חלקי זה פונקציה יורדת. אם המכפלה פה היא עולה, אז 1 חלקי יוצא יורד. זהו, זו הסיבה למה היא יורדת, אז היא רציפה חיובית ויורדת, ולכן מותר לי להשתמש במבחן האינטגרל, שהוא אומר לי, במקום לבדוק האם הטור מתכנס, לבדוק האם האינטגרל, הרעיון שאני כבר יודע אותו, איך לעשות את הפונקציה הקדומה שלו, בעזרת פונקציה ונגזרתה, אני אגיד על פי האינטגרל אם הוא מתכנס או לא, וזאת תהיה התשובה גם לטור. אז בואו נעשה את זה. זה האינטגרל שאנחנו צריכים לחשב. כן, הגבול מ-2 עד אינסוף, זה אינטגרל לא אמיתי. 1 חלקי x לאן x, כבר אמרנו שאנחנו יכולים להעביר לצורה הזאת, שזה פונקציה ונגזרתה. שהפתרון שלה זה פשוט לאן f בערך מוחלט. אז יצא לנו לאן של לאן x. בין 2 ל-a, ש-a שואף לאינסוף. שוב, אינטגרל לא אמיתי. טוב, מה קורה שאני מציב לאן a עם אינסוף? לאן של אינסוף זה אינסוף, לאן של עוד פעם אינסוף זה אינסוף, אז יוצא לי אינסוף, שאני מציב 2, זה לן של לן 2. כן, זה מה שקורה לי. אינסוף פחות לן של לן 2, שזה, לן של לן 2 זה איזשהו מספר סופי, לא אכפת לי מה, אז סך הכל זה יוצא אינסוף. אז האינטגרל שלנו מתבדר.
ואם האינטגרל מתבדר, אז גם הטור מתבדר. זהו, אז יצא לנו שהטור מתבדר, ולכן אין לנו התכנסות בהחלט. טוב, אין התכנסות בהחלט, אולי יש התכנסות בתנאי. שוב, ההגדרה של התכנסות בתנאי זה טור שהוא מתכנס, שאינו מתכנס בהחלט, אבל כן מתכנס. אז בוא נבדוק האם הטור הרגל שלי, בלי ערכים מוחלטים הוא מתכנס, ואז היא יקרה מתכנס בתנאי. טוב, עכשיו בוא נשים לב, כמובן שהצורה הזאת היא צורה של לייבניץ, שזה מינוס 1 בחזקת n כפול an. מה אני צריך לבדוק? זה צורה של לייבניץ, יש לי מינוס 1 בחזקת n, משהו שמחליף סימנים, פלוס מינוס, פלוס מינוס, כל איבר. איבר כללי, אני צריך לבדוק שלושה דברים על האיבר כפול האיבר an, שבמקרה שלנו זה 1 חלקי n ln n. אחד, אני צריך לבדוק שזה חיובי, וכבר אמרנו גם במבחן האינטגרל, 1 חלקי n ln n הוא חיובי, כי לכל n שגדול מ-1, באמת אנחנו ב-2, גם n הוא חיובי וגם ln n הוא חיובי, שזה עוד יותר עדין, אז 1 חלקי משהו חיובי זה חיובי. אחרי זה אני צריך להגיד שהאיבר ה-an שלי שואף ל-0, אפסה. אז טוב. הגבול שאין שואף לאינסוף של 1 חלקי n ln n הוא באמת 0 באופן מיידי, כי כשאני משאיף לאינסוף זה 1 חלקי אינסוף כפול אינסוף, שזה 1 חלקי אינסוף שזה 0, אז היא אפסה. ודבר אחרון שאני צריך להגיד זה שהיא יורדת, אבל כבר דיברנו על זה, כן? היא יורדת מהסיבות שעוד פעם אני אחזור על השיקול, ln n עולה בתחום 2 אינסוף, תמיד עולה האמת ln n, גם n תמיד עולה, מכפלה של עולות וחיוביות זה עולה, 1 חלקי עולה זה יורד. אז היא חיובית, אפסה ויורדת, ולכן ממשפט לייבניץ היא מתכנסת. ולכן הטור מתכנס, ובגלל שהוא לא מתכנס בהחלט, הוא מתכנס בתנאי. זהו, אנחנו סיימנו. שיהיה בהצלחה.